רבותיי, ליקוטי מוהר"ן, סייעתא דשמיא, אנחנו בתורה ע"א. אומר רבנו, הסתכלות פני הצדיקים לבד הוא גם כן דבר גדול מאוד. כשאדם מסתכל על הצדיק, אדם הולך לרב קניבסקי, הולך לרב הרבי מלובביץ', אפשר להסתכל גם בתמונות, רק שתדעו לכם. היום תמונה זה גם מועיל. אתה מסתכל על הרבי מלובביץ', אני יש לי תמונה בבית, מטר על מטר של הרבי מלובביץ', רבנו עובדיה יוסף, רבנו הרב יצחק יוסף, הרב קניבסקי, הרב דוד אבוחצירא. כשאתה מסתכל על הפנים שלהם, הצמח צדק, כן? כל אלה, כל הקדושים האלה. החפץ חיים, אדם שם תמונות בבית. שהוא שם את התמונות הקדושות בבית, במקום לשים כל מיני תמונות של כל מיני שטויות, שם תמונות של צדיקים. מי שיבוא אליי פעם לבית יראה, יש רק ספרים ותמונות של צדיקים. אדם נכנס מרגיש טוב. הרבה אנשים ירגישו, מרגישים טוב. למה? אומר רבנו, ישראל הם, סליחה, הסתכלות מהצדיקים לבד הוא דבר גדול מאוד. כי אמרו רבותינו זיכרונם לברכה שהתלמיד חכם הוא גדול מן התורה. תלמיד חכם הוא יותר גדול מן התורה. יש את התורה והתלמיד חכם הרבה יותר גבוה מהתורה. בספירות, התלמיד חכם בא מחוכמה, והתורה בא מתפארת, נכתבה מבריאה וכולי וכולי, אבל התלמיד חכם הרבה יותר גבוה. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה במכות כ"ב עמוד ב', כמה טיפשה ישר אנשי דקיימו מקיימי ספר תורה ולא קיימו מקיימי גברא רבא. כמה טיפשים אנשים שעומדים לפני ספר תורה ולא עומדים לפני תלמיד חכם. אז אם הגמרא אומרת כמה טיפשים אלה שעומדים מספר תורה ולא עוד כמה, סימן שהתלמיד חכם הוא הרבה יותר גבוה מהתורה, הוא יותר גבוה מהתורה. נמצא שהתלמיד חכם הוא גדול יותר מן התורה, ואצל התורה מצינו, כן, כתוב באיכה, בפתחתא שם כתוב. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כי המאור שבא מחזירו למוטב. פותחים ספר תורה ביום שבת, מראים לקהל, הקהל מסתכל באותיות של הספר תורה. אומרת הגמרא, המחיתלה אומר, זה מחזיר אותו למוטב. הזוהר אומר את זה. הרמ"א כותב את זה. כשאתה מסתכל על האותיות של הספר תורה, זה מחזיר אותך למוטב, מתקן את הנפש שלך, מסדר אותך. גם אדם שמסתכל על אותיות תורה של ספר, לא של פלאפון. פלאפון זה נקודות, זה לא אותיות. לכן מותר למחוק שמשה וכו'. אבל אדם שמסתכל על ספר, ספר תהילים, הוא לא קורא זה הרבה יותר קדוש כמו מספר, לא מהוואטסאפ. כי מספר זה אותיות, והאותיות מחזירות את האדם למוטב ומתקנות אותו. ספר אסור למחוק השם הוויה. בוואטסאפ כן מותר, כי זה רק נקודות. אתה יכול למחוק אותם, אין שום בעיה. אבל ספר זה דבר קדוש, אתה מסתכל על אותיות, היא מחזירה גם בתפילה, אדם מסתכל, אפילו שהוא גם בעל פה מסתכל באותיות, זה מחזיר אותו למוטב. ודאי שספר תורה שמרימים ביום שבת, זה נקרא שחור על גבי לבן. מה הכוונה שחור? שחור זה מצמצם, מה זה אומר הצבע השחור? למה עושים תפילים בצבע שחור? למה אנשים הולכים בגדי שחור? למה אנשים, כן, יחידות קרביות הולכות עם שחור, כובע שחור? למה לא כובע, למה הם יחידות מיוחדות הולכים עם שחור? שחור זה מפקס, שחור זה קולט, כמו שזה קולט שמש, בגשמי, זה קולט אור רוחני. לכן כשיש אותיות בתוך ספר תורה, הלבן הוא משחרר, הוא נותן שפע. הלבן זה הכנעה, הוא נותן, קח כמה שאתה רוצה, שחור זה מקבל. לכן הייחוד של לבן, שזה עולם האצילות, שזה הנתינה הגדולה ביותר, עם השחור, שזה עולם המלכות, זה השלמות. נסביר. אדם צריך לקבל ולתת. זה דבר גדול מאוד. הקבלה והנתינה.
יוצא אם כך ככה, כשאדם מסתכל על אותיות ספר תורה, אז הוא רואה, ברגע שפוכים את הספר תורה, נכנס אור מאוד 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 גדול מעולם העליון לתוך האותיות. אדם מסתכל עליהם, הלבן שבתוך האותיות משחרר, ועל מי שמסתכל הוא נותן לו את ההארה של האותיות האלה. גם תשים לב שהתפילין הם בצבע שחור, כשאדם שם תפילין הוא נדמה לעליון, כי יש ארבע בתים, כן? כנגד חוכמה, בינה ודעת שהיא מחולקת לשתיים, אז יש לכם את ה... את ה... זה ממש, כל הספירות על האדם על ידי התפילין. הוא מקבל אורות מכל הספירות. ואז הוא מקבל בעצם, הוא מצמצם את כל האור העליון, הוא מכניס לתוכו, לתוך הנפש. ואז הוא מתחזק מזה, הוא מתעלה מזה, הוא מתקדש, אפילו אם הוא לא מרגיש. אדם שנוסע באוטו והוא לא מכונאי, הוא מגיע ליעד, מה זה חשוב? אבל אני לא מרגיש כלום, אז מה זה חשוב? אני לא נהנה מהנסיעה, זה לא חשוב. אתה נוסע, אתה תגיע ליעד. אדם צריך לרקוד כל יום שהוא שם תפילים, אחרי שהוא שם תפילים שירקוד, הכל מפה אקסטרה. כל מה שהוא עושה. אישה לא צריכה, אישה מספיק שמה כיסוי ראש והכל אקסטרה משם. כן? לכן רבותיי יקרים, תשמעו אותו. אומר רבנו הקדוש, אז הסתכלות פני הצדיקים זה דבר גדול מאוד. אז אנחנו אמרנו על כמה אנשים שעומדים בספר תורה ולא עומדים לפני תלמיד חכם. אומר רבנו, נמצא שהתלמיד חכם הוא גדול, לכן אמרתי, שמקביעים את הספר, אם לא אמרתי את זה, להסתכל באות ששייכת לך. אם קוראים לך עזרה, אז תסתכל על העין. כל אחד לפי האות שלו, האות הראשונה. זה מעצים אותו, מקדש אותו, מרפא אותו, מרפא את נפשו. אומר רבנו, שימו לב, כי המאור שבה מחזירה עולם מוטב, יש לי סוג של המאור שבה מחזירה עולם מוטב. אחד זה הלימוד בספר תורה, לא בוואטסאפ, בספר תורה אותיות שתיים יקרא לך תרגום, שעל ידי האותיות של אותו יום, ראשון, שני, שלישי, הוא קורא את הכל, היא מחזירה אותו למוטב, היא מחזירה לו את האור, עם קרפת הנפש שלו, או שאדם קורא בתורה, או שישה קורא בתהילים, אבל מתוך תהילים, לא מתוך וואטסאפ, זה הרבה יותר גבוה. זה לא לימוד הלכות שאתה מכניס את זה למוח וברוך השם. לימוד מתוך ספר הוא הרבה יותר גבוה. גם לימוד מתוך הוואטסאפ בסדר. יש בזה מצווה, אבל זה לא מחזירו למותר. זה עושה משהו, ודאי, זה מצווה, ואדם שמתעסק בהלכות, זה מצווה גדולה. במיוחד הלכות, הלכות אתה יכול גם בעל פה, פעם עומדים את הלכות בעל פה, לכן אפשר מהוואטסאפ, אין שום בעיה. אבל אם הוא לומד עם אותיות, קורא בספר תורה, מסתכל על ספר תורה, לומד בספרים, לומד מתוך ספרים, זה הרבה יותר גבוה. כי אמרתי לכם, אותיות של וואטסאפ אפשר למחוק, יהיו תקי ופקי, בוואטסאפ אפשר למחוק. זה רק נקודות, אפשר למחוק, אין שום בעיה. אבל בספר תורה אסור למחוק, צריך לגנוז. אם אדם כתב לך יהיו תקי ופקי על הקיר, אתה צריך לקלף את כל הקיר, שלא ילך האותיות. רואה איזה בעיה הזאת. היה איזה אחד שרצה למקום באיזה מישהו, הלך כתב, פרצו לחנות, כתב יוד כאב כי, לבר בן אדם חרדי לחרדי, יוד כאב כי על כל הקירות. אי אפשר, היו צריכים לגרד את כל הקיר. יש שאלה, שאלנו פעם, מה קורה שאדם כותב יוד כאב כי על רכב, עושה לו חריטה יוד כאב כי, אוי, איזה בעיה הזאת. נספר פעם את השוט הזה, מי שלא שמע פה. על כל פנים, כי המאור שבא, מחזירו למוטב, מכל שכן, אור הצדיק שההסתכלות לא בו לבד, מועיל לקדושה מאוד. אתה מסתכל על צדיק, זהו נגמר, הוא כבר מחזיר אותך למוטב, הוא כבר בונה לך את הנשק, כבר אתה נהיה שמח. משהו בנשק, הנפש שלך זז, משהו מתוקן, אתה לא מבין מה מתמעות היא כן בך אפילו. ובוודאי אם זוכים לדבר עם אדם שמדבר עם צדיק, בא אליו, מבקר אותו, מדבר איתו, זה מועיל מאוד מאוד. מועיל לעבודת השם, מחזק את נפשו, מתעלה. אך גם ההסתכלות לבד הוא גם דבר גדול מאוד. לכן אני אומר תמיד, תשימו גם תמונות של צדיקים בבית, לא כל מיני שטויות בחדר, חיות ושטויות, כי כל דבר מהיר בנפש האדם. שימו תמונות לילדים, תראו להם איזה צדיקים, אפילו מגיל אפס.
הם מתחילים להתרגל על תמונות של צדיקים. זה מחזיר אותם, זה בונה אותם טוב. הם מסתכלים על פני הצדיק. אצלי בבית למשל, כל הבית מלא תמונות של צדיקים בחדרים, או ספרים, יש לך 1,500 ספרים ועוד תמונות. מי שבא לפה אומר, איזה כיף להיות פה. למה? כי הוא מרגיש את הפנים של הצדיקים. אני מאחל לכולם, רבותיי יקרים, שנזכה לראות את פני הצדיק, ללכת לבקר את פני הצדיק, ואם אדם לא יכול לראות את פני הצדיק, שילמד בספרים של הצדיק, שלומדים ליקוטי מוהר"ן, שלומדים זה, שלומדים מהאדמו"ר הזקן, שלומדים מהרב אברהם מלובביץ', כל הצדיקים האלה, על ידי זה המאור שלו חוזר, הוא מתקן את עצמו. יהי רצון שנזכה, אמן כן יהי רצון.